קוראים לי זוהר רגב, אני ישראלית שחיה בספרד ב-12 שנים האחרונות, משתתפת בארגון של רומבו אגסה, שזה הקמפיין הספרדי בקואליציה הבינלאומית של משט החירות, ומתאמת של משט הנשים לעזה. מה הוביל אותך לבחור בדרך הזו? אני חושבת שבישראל הרוב הגדול לא מבין את חומרת המצב, ולחץ בינלאומי זה הדבר שנחוץ כדי לשנות את דעת הקהל בישראל, שאולי תביא לסיום הכיבוש ולסיום המצור על עזה. אתמול ישראל הודיעה על זה שהיא סגרה דיל עם ארצות הברית של 10 שנים נוספות של סחר בנשק פורה, נשק תוצרת ארצות הברית כמובן. מה זה מסמל עבורנו? מה זה רומז? אני חושבת שהמצב ברור. ישראל לא הייתה מסוגלת להמשיך במדיניות ששוללת זכויות אדם אם לא הייתה לה תמיכה בינלאומית. אם הממשלות, במיוחד בצפון אמריקה ובאירופה, לא היו משתפות פעולה איתה. ולכן אנחנו נשים מכל העולם, חלקן אמריקאיות, חלקן אירופאיות וגם ממקומות אחרים, נמצאות פה בשביל לעורר את דעת הקהל העולמית ולגרום אי נוחות לישראל, אבל גם לממשלות של המדינות שמהן הן באות, בשביל להגביר את הלחץ לסיום המצור ולסיום הכיבוש. יש לך מסר מיוחד לנשים בישראל? אני יודעת שיש נשים בישראל שרוצות בשלום. אני חושבת שחלק גדול מהן לא מבין שבשביל להגיע לשלום צריך שיהיה צדק קודם. שהם הולכים ביחד. ומסר לנשים בעזה? אנחנו רואים בכן דוגמה מרגשת לאנשים שמסוגלים לסבול עוולות נוראיות ולהמשיך להאמין בדו-קיום. תודה. עוד שאלה אחת, אם הילרי קלינטון תיבחר, יש לך איזו תקווה מיוחדת ממנה? כשרצינו לצאת ב-2011 מיוון, אני חושבת שהילרי קלינטון נתנה איזשהו נאום בסינגפור, אני לא יודעת איפה שהיא הייתה, ואמרה שצריך לעצור את הפעולות האלה בכל אופן שניתן, מכיוון שהן גורמות נזק, פרובוקציה, אני לא יודעת מה. אני חושבת ששתי ספינות משט קטנות לא מהוות איום על מדינת ישראל. אנחנו עושים דבר שמכיוון שהוא צודק והוא נכון, גם אם ממשלת ישראל רואה בו משהו לא חוקי, היא עושה טעות גדולה גם לתדמית שלה וגם לצדק בכלל, אם היא מנסה לעצור אותו. תודה רבה.